שלום, בוקר טוב לרבנית ימים המזרחי. בוקר אור. בוקר טוב. אז אנחנו היום ביום י' זין בתמוז, מדברים על חורבן ותקומה, מדברים על שנאת חינם ואהבה. הרבנית, בואי נדבר על אהבה. בדיוק. אז קודם כל, המסר לדעתי רחל של השבועות הנהדרים האלה, זו המלכה הזו, שבת. שנכנסת בגלימתה המפוארת ואומרת, אני יודעת שחורבן, אני יודעת שזה הערך העליון ביהדות שיבנה בית המקדש במהרה בימינו, אבל סליחה, אני כאן. אז דוחים את 17 בתמוז ודוחים את 9 באב, כי המלכה הגיעה, ולמלכה קוראים שבת שלום. ולכן אומר רבי נחמן, כל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בשמחתה, מתאבל ראשי תיבות, לא תבערו אש בכל מושבותיכם. ביום השבת, שבת עומדת שם בכניסת וביציאת שלושת השבועות השנה ואומרת לנו, אל תבערו אש. שימו לב איזו שנה הייתה לנו, מעולם לא התקלו כל כך הרבה בתים באש כמו השנה. נסרמל, נשרפו חלקות ענקיות של אדמה, בתים! תמיד הקבעים היו מצליחים ממש למנוע את כניסת האש ליישובים. יישובים שלמים, מבוא מודיעים, בתים בכוכב יעקב, נשרפו. השבת עומדת ואומרת, לא תבערו, לא תבערו. איפה שאתם רואים שריפה קטנה במשפחה, בין אחים, תחבו, תחבו, כי הרוח עכשיו חזקה מאי פעם, והיא מחלה, מפני שאנחנו רוצים, הקדוש ברוך הוא רוצה להגיד לנו, עכשיו שלום, איך אמרת? עכשיו אהבה. אז בואי נראה את הבשורה המדהימה של הימים האלה, ימי בין המצרים. איך כתוב? צום הרביעי יהיה לבית ישראל לססון ולשמחה. לא 17 בתמוז התאריך, הצום עצמו יש בו ססון ויש בו שמחה, ויש בימים האלה סוג של חגיגיות מופלאה. בימים האלה, בטל התמיד, משהו שאנחנו יודעים שקיים לתמיד, פתאום לא עלינו, לא עלינו, מתנפץ לנגד עינינו. משה רבנו יורד עם לוחות מדהימים ב-17 בתמוז, רואה את עם ישראל סביב עגל מנפץ ברסיסים, ולכי לאסוף עכשיו את השברים האלה. תמיד, קורבן התמיד בטל ב-17 בתמוז. מה אבא, זה לא לתמיד? איך יכול להיות? מה, הילד הזה לא יניח תפילין? תמיד. הבת הזו, אני והיא לא נשאר חברות. תמיד. איך זה יכול להיות? לא האמינו כי יבוא צר ואויב בשערי ירושלים. איך התנפץ דבר יפה לרסיסים? ואיך אוספים את השברים? וכאן מגיעה הבשורה המאמנת. ישבתי השבוע מול זוג הורים מרוסקים, מרוסקים, שהילד שלהם עוד לא בן 18, נהרג, נקטף ככה בשנייה בתאונת דרכים נוראה, והאבא כל כך, כל כך מרוסק. והוא אומר, אנחנו השתפרנו במידות, וחזרנו בתשובה, והיינו טובים, היינו טובים, אל תגידי לי שהיינו רעים, למה זה קרה? למה זה קרה? וכל הדיבורים באמת לא מנחמים. ואז אמרתי לו, עוד מעט, בעזרת השם, נבין הכל, כשהתמונה תושלם, והמשיח יבוא, ואז הוא הרים עיניים, ואמר בכל שבור, מתי? ואמרתי לו, זהו, אתה עברת מלמה למתי, וזאת הגאולה. למה היא שאלה שבורה, לגיטימית כמובן, שאלה חולה, למה, למה, מתי? זאת כבר שאלה עם תקווה גדולה. מתי זו שאלה של מבריאים,
של אנשים שיודעים שהצום והצמצום הוא כדי לפנות מקום למשהו ענק שיוולד. לכן רחל, המילה המהממת והמוארת שאני סימנתי לי בבית, כתבתי ימי בין המיצרים וסימנתי במרקר את המילה בין. אין מילה יותר יפה בכל היהדות. אנחנו בין הלמה לבין הגאולה, והבין הזה קוראים לו מתי. ברגע שאומרים לך את המילה בין, את מבינה שיש פה תהליך של ריסוק אמונה ענקית. הייתי בטוחה שאני אתחתן בגיל 18, שיהיו לי 10 ילדים צדיקים כולם, מלאכים כולם. התנפץ התמיד, בטל התמיד, ואין אישה שאין לה תמיד שהתנפץ לה. והיא מחכה לגאולה הגדולה, היא שואלת למה, אבל הימים האלה הם בין. הם מראים לך שהכל תהליך כואב ומרסק. אבל בימים האלה שואלים, מתי? אז מתי זה יגיע? הקדוש ברוך הוא אומר, אנחנו עושים עכשיו שבר לשבר. איך אומר המהר"ל? כי החלק ישוב אל השלם. לא יכול להיות שלא. הייתם שלם תחת עוד בני זוג, ועכשיו נשברתם, אתם מחפשים זה את זה. החלק ישוב. היה לנו בית, בית מקדש התפרק. החלק ישוב אל השלם. הילדים האלה התפזרו לי כל אחד לכיוון אחר. החלק ישוב אל השלם. ושלושה שבועות, תדעו שאתם בין, בין שבר לבין גאולה. ורק תרימו עיניים לשמיים ותצעקו כמו הרבי מלובביץ' בשעתו, עד מתי? מתי? זו שאלה של בריאים. ובעזרת השם, היום השם יענה לנו. היום צום הרביעי יהיה לבית ישראל לשמחה, לששון ולמועדים טובים. אמן, אמן ואמן. יש כזה שיר של מרדכי בן דוד, תתה תתה עד מתי. כן. תודה, תודה רבה, בעזרת השם בקרוב. אמן, אמן, תודה רבה לרבנית ימים המזרחי. תודה רבה, תתה עד מתי. שלום, בוקר טוב לאופרה פריד.